איך אתם הולכים להפוך להיות אדם פי 10 יותר איכותי, פי 10 יותר מאושר, פי 10 יותר שלם, פי 10 יותר שמח. קבלו נוסחה פשוטה, לך לעשות את זה. בכל פעם שאתם מרגישים מרוקנים, תרשמו מה גרם לזה. כשאתם מרגישים בהיי, גם יותר מהנורמה, תרשמו מה גרם לזה. תעקבו אחרי זה, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים. כל מה שגורם לכם לדאון, תמחקו מהחיים שלכם. בן אדם מסוים גורם לכם להיות בבאסה, תעיפו אותו. מקום מסוים גורם לכם להיות בבאסה, אל תלכו למקום הזה. תעיפו את כל מה ששואב מכם את האנרגיה, ותתמקדו רק במה שנותן לכם אנרגיה. עשיתם אימון בחדר כושר, נתן לכם אנרגיה, לכו על זה. ישבתם עם בן אדם מסוים, נתן לכם אנרגיה, תשבו רק עם הבן אדם הזה. תקיפו את עצמכם רק באנשים כאלה. אתם מבינים מה יקרה לחיים שלכם ברגע שאתם תקיפו את עצמכם רק בדברים שנותנים לכם אנרגיה, וכל מה שלוקח מכם אנרגיה אתם תעיפו מהחיים שלכם. אתם מבינים איך החיים שלכם יראו?